מתברר ששירותים ציבוריים יכולים להיות עסק משתלם. חברה הולנדית חנכה השבוע רשת חדשה של שירותים ציבוריים כאן בישראל. הנה כתבתה של גלי לב חיימוב. מלוכלך, מסריח, ממש לא. זה תופס אותנו תמיד ברגע לא מתאים. רבע שעה אחרי שיצאנו לדרך עם הילדים, או כמה דקות אחרי שעזבנו את המסעדה, פתאום צריכים שירותים. מתאפקת שעות. אני לא נכנס לשום שירותים. זה מזעזע. בעולם כבר הבינו מזמן ששירותים ציבוריים הם עסק לכל דבר. בכמה מערי אירופה העירייה מרוויחה על השירות, ובמקומות אחרים מילאו את הוואקום חברות פרטיות. בוקר טוב, מה העניינים? אנחנו הולכים לעשות סיבוב. יש נייר טואלט בכל מקום, הכל פיקס. הפחים חדשים, יופי. הסניף הראשון של החברה ההולנדית לשירותים ציבוריים, טודלו, נפתח השבוע בתל אביב. בסך הכל מתוכננים בארץ 20 סניפים שמבטיחים לישראלים חוויה מתקנת. שירותים שאפשר להיכנס עם ילד קטן ופינת ההחתלה שלנו. אנחנו שמים את היד ויוצא סבון, הכל פה אוטומטי. פה אנחנו טסים עם בלון פורח. כאן אנחנו מבקרים את תל אביב בלילה. אני יושבת לי בים. חשבנו על הכל. ואם פתאום נתקענו בלי טיטול או שנגמר הטלק, בכניסה יש חנות נוחות ובה מוצרים לשעת חירום היגיינית. סיר אסירים לדוגמה? עבור כניסה לשירותים תשלמו 3 שקלים, בחינם לקונים בחנות. מי שביקר לאחרונה בפארק הירקון גילה שכאן כבר פועלים שירותים מוקפדים תוצרת כחול לבן. תמורת שקל אחד אפשר לחמם בקבוק במיקרו, להתאפר, להתבשם, למרוח לק ואפילו להתגלח, ואת כל המוצרים לא צריך להביא מהבית, הכל מחכה במתחם השירותים. זה לא כל כך הכסף כמו לקבל את האיכות ואת הנוחות. זה שירות לתושב נטו. גם בקניונים כבר משקיעים, בדיזנגוף סנטר בנו שירותים מיוחדים לילדים. תראי איזה כיף, הנה, יכולה לשטוף ידיים לבד, אוקי דו. האם השירותים יישארו תמיד מושלמים? זו כבר שאלה אחרת. בינתיים לפחות אפשר לשחרר לחצים ולא להתאפק עד הבית.